אני אכתוב. לא, זה בסדר. אני יותר טובה ממך. אני אכתוב. זה בסדר. אני אכתוב. אני אכתוב. היא אכתוב? סליחה? אני הכנתי את ההוגה. כן, כן. אני הכנתי את ההוגה. לא, לא, לא. שמי פה, אני חותכת. אנחנו לא מנהלות מסע ומתן, יש לי טראומה מהפעם האחרונה. את שומעת? את תקבלי 30% מהעוגה, ואחרי שתעשי כלים אז תקבלי את ה-20 הנותרים. תודה על העוגה. מדהים. עוגה עוגה.